ברוכים הבאים לגינה שלי, בחצר שלי יותר נכון, שבה תהיה הגינה. רציתי בווידאו הזה להראות לכם כמה פרויקטים שאני עובד עליהם. זה טבק, זה הפרויקט הכי גדול. קודם כל, איסוף של מי מזגנים ואיסוף של מי גשם. אז קודם כל נתחיל באמת, קניתי את החביות האלה, אני חושב שזה עלה 150 לחבית אחד, לא כולל המשלוח ומע"מ, חבית של 220 ליטר. ופה, כמו שאתם רואים, ישנה חבית לאיסוף מי המזגן, שזה שימושי במיוחד בקיץ. כמו שאתם רואים, יש פה כמות יפה מאוד, בערך חצי מכל, 110 ליטר. התוכניות שלי לזה, אני קצת אתרחק, התוכנית של זה היא להרים את כל החבית על כאן, על מנת להוסיף ניפל, שזה ברז פה, ניפל, כן, לפתוח את זה עם צינור, לטפטף לשאר העצים. יש פה 9 עצי פרי, 8 בחצר הזאת ועוד 1 בחצר השנייה. אז זאת המערכת לאיסוף מי מזגנים, מערכת כביכול. אלה השתילים שלי כרגע. זאת ביצת יען שפשוט הכנסתי בסבלנות אין קץ אדמה, השקעתי, קדחתי כמה חורים, הכנסתי הזיקון בפנים. אלה שני צדדים של הזיקון, פה ופה, ובעצם זה על מנת ליצור את התלייה. והוא מתפתח יפה. הננה היא בכלל צמח שמאוד אוהב לגדול, מאוד קל לגדל אותו. והרעיון פה, שאתם רואים, זה מין כזאת במה, מין כזה בסיס כזה של בטון לעצי התמר, שהם כרגע ביבול מלא. יש להם פירות בשלים שמה. הרעיון פה הוא ליצור מין כזאת במה של צמחי תבלין. זה עץ אבוקדו. כרגע יש לו כמה עלים יבשים. זה מוזר כי אני משקיע אותו טוב. אולי לא מספיק. 40 ליטר בשבוע זה מספיק. ואחרי גיזום זהו, אני ככה עוקב אחרי מצבו. החבית הזאת שפה והחבית אצל השכן, אלה שתי חביות שמשמשות לאיסוף של מי גשם. הגשם יורד מהברזנט אל החבית, אחר כך אפשר להשקות, זה אחלה מים. פחות ביורה, ביורה זה יותר, הגשם הראשון יותר מלוכלך, בואו נגיד. זה עץ האגוז, ולידו עץ הרימון, שהוא קצת, אני חושב שהוא קצת לא מרגיש טוב, אבל הוא נתן פירות מדהימים. עץ האגוז הוא עץ די שתלטני, אני לא משקיע אותו אפילו, הוא פשוט חיפה פה את כל הגג, יצר חופה לכל הגן. הוא חזק מאוד ונותן אחלה פירות, שעדיין לא טעמתי, אבל יכול להיות שהאגוזים האלה מתייבשים. הנה, שמתי אותם פה, אני אוסף אותם כשהם יורדים והם מתייבשים, הקליפה. אחרי זה שהקליפה תרד, נוכל לאכול את האגוז. אלה שתי עצי לימון, שנייה נתרחק. שני עצי לימון. הצב שלהם יפה, נותנים גם פירות.
עכשיו כבר אין פירות, אני חושב. וזה אחד מהפרויקטים החדשים שלי, יהיה יצירת ערוגה מוגבעת ממשטחי עץ, כאשר הרעיון הוא לפרק את המשטחים ולבנות מחדש מעין ארגזים כאלה. אז יש לי פה 4. קניתי פטיש של תפסנים, שזה פטיש עם הזנב הזה, בשביל להוציא את המסמרים. זאת החצר של השכנה והשכן. פה כאמור שמתי את החבית של איסוף מהגשם. עכשיו, פרויקטים לטווח ארוך. כמו שאתם רואים, יש פה מעין יציקות בטון כאלה שהיו בעבר כיסוי למעין מזרקה. והרעיון הוא ברגע שאני אדע איך לבנות מזרקה, איך לעבוד עם בטון כמו שצריך. יש פה ב-1, 2, 3, 4, 5 לצפות את הפאות של הדבר הזה ולבנות פה איזו מזרקה סולרית, שיהיה פה צליל של פכפוך מים תמידי. עוד נקודה לאיסוף גשם טובה ששמתי לב היא המרזב פה. זה אומנם יוצא קצת מזוהם, אבל זה בסדר כי אני לא מתכוון לשתות המים, זה רק להשקיה. זה עץ שסק שכרגע לא נותן פירות, אבל הוא גם מושקה, וזאת החצר שלי.